באר שבע אינה בירת הנגב, ועלינו לעשות ככל שביכולתנו על מנת לחזק ולהפוך את באר שבע לאבן שואבת, לעוגן לצעירים הגדלים ולומדים בעיר ולאנשי גוש דן המחפשים חיים אחרים. ההחלטה להקים את השער לנגב דווקא בעיר באר שבע הייתה טבעית, ואם בבאר שבע, אז בוודאי בעיר העתיקה, המקום בו הכל התחיל. והנגב הזה משווע לעוד אדם צעיר, והנגב הזה משווע לעוד עולים חדשים, הנגב הזה משווע לעוד אטרקציות ולעוד מקומות תעסוקה איכותיים, ולעוד דברים שקשורים לתרבות בילוי ותרבות ופנאי וחינוך והשכלה גבוהה. ואנחנו מאמינים גדולים. כי בסופו של דבר, מי שעושה את המפעלים הגדולים, המיזמים הגדולים זה בני אדם. וצריכים לבוא עם אותה הברקה, עם אותו חזון, ולהדביק ביחד עוד ועוד ועוד אנשים ותורמים וקברניטי המדינה, כי העתיד באמת נמצא כאן. המקום הזה, הפרויקט הזה, יעודו להיות קור, משאיפה אחד מיני רבים. כאן מוקם קור גרעיני של אנרגיה אזרחית צעירה. כאן מעשירים אור אניום. מכאן ימשיכו ויצאו גרעינים של אור ועשייה. קור היתוך חברתי של הרוב המאחד על המיעוט השונה והשולל. בית שמבליט את העיקר על התפל. קמפוס למפגש של רעיונות ואנשים, טרמינל להמראות לכל היעדים. כתובת פשוטה וזמינה לכל דורש מידע או הכוונה. מעוז למתנדבים, מקפצה למעיזים. פתח לחיבור של יוזמות וארגונים. העיר הזאת, שיש בה כל כך הרבה מן העתיק, כל כך הרבה מן התוסס, מן החדש, זה תענו. אני בטוח גם שאתם יכולים לעשות מהעיר הזאת, את העיר היפה בארץ. יש לכם את הכל. אני בטוח שאתם יכולים לגייס את כל ארצות הברית. אתם יכולים לשגע את כל מדינת ישראל. אל תעססו ותעשו את זה. תודה. אני מבקש מכבוד הנשיא לקחת את הפטיש ואת האיזמל הזה שאתם רואים פה ובעצם להתחיל במלאכת שיקום הבית. הביצות אנחנו נייבשן, מה ניתן